לברונזר אבקה אני הולכת להשתמש ב... היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי את הלוק הזה שעליי עכשיו מהמוצרים הכי יקרים שיש ברשותי. אז אם אני אתכם לראות כמה אתן צריכות להוציא כדי להשיג את הלוק הזה, סתם, אני לא חושבת שאתן צריכות לקנות את כל המוצרים האלה, אבל חשבתי שזה יהיה כיף ואולי איזה נקודה כזאת של self-reflection, לראות את כל המוצרים הכי יקרים שיש לי בפעולה, בבת אחת. אני חושבת שהלוק הזה מהמם, כאילו אני חושבת שיש הצדקה לכל מוצר ומוצר שהשתמשתי בו, אבל לא, אני לא חושבת שצריך להוציא כזה הרבה כסף על איפור. אז אם אני אתכם לראות מה המוצרים האלה ואיך השגתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל מפריימר, אני משתמשת במייקאפ פריימר ספרי של סקנדינביה. אני מצלמת היום בחדר אחר, אני מצטערת אם יש קצת הד. עוד לא מצאתי את המיקרופון שלי. בעצם, נראה לי שאני יודעת איפה הוא. לא משנה, מאוחר מדי, מחשיך. אז אני מתחילה מהפריימר של סקנדינביה. אני פריימר יקר יותר או זול יותר, אז, אבל כאילו הפריימר הזה הוא לא מאוד מאוד זול. הוא כן מחזיק נצח נצחים, כאילו אני לא חושבת שזו השקעה מוגזמת כמו חלק מהמוצרים האחרים שאני אראה לכם פה. לקונסילר ופודרה אני הולכת להשתמש בקונסילר BFF של איל מקיאז' שהוא הקונסילר הכי יקר שלי, אני עומדת לסיים אותו, אני שמחה לציין. ובפודרה הזאת של קאט וון די, הלוקט סטינג פאודר בגוון טרנסלוסנט, זאת המיני, מחזיקה נצח, קניתי אותה ברומא בינואר שעבר, והיא החליפה את כל שאר הפודרות שלי כמעט, והיא נראית מלאה. אז שמתי קצת על היד, ואני הולכת לפזר את זה עם האצבע. אז שמתי את זה במקומות הרגילים, בקאויות מתחת לעיניים, באדמומיות מסביב לאף, קצת על הסנטר כדי לאזן את כל זה, ועל הפיגמנטציה שלי בלחיים. כדי לטשטש את הקונסילר אני אשתמש בסקלפטינג בראש של ריל טקניקס, המברשת הרגילה שלי, וכדי לשים פודרה אני הולכת להשתמש במברשת חדשה, 001 טייפרד בלנדינג בראש של ג'וביאס פלייס. כן, לאחרונה קניתי כמה מברשות שלהם. אז לפני שאני הולכת להתחיל לטשטש את הקונסילר, אני שמה קצת על המכסה. אני פשוט מטשטשת. הקונסילר הזה, למי שלא ראה את הסרטונים אחרים שהייתי איתו, אין לו את הכיסוי הכי גבוה בעולם, זאת האמת. וזה גוון 002 שהוא הכי הכי בהיר. אז עם המברשת אני הולכת להניח את הפודרה. זאת פעם ראשונה שאני משתמשת במברשת הזאת. אני אחרי הסרטון הזה אני הולכת לצלם סרטון שלל מתקופת החגים האחרונה. אז הסט מברשות של ג'וביאס פלייס זה אחד הדברים שהגיעו. ופשוט היום זה פעם ראשונה שאני הולכת להשתמש במברשות האלה, אז עוד אין לי דעה עליהן. אני כבר תקופה רוצה להחליף את המברשת הרגילה שאני משתמשת בה, את המברשת eBay, כי אני פחות מרגישה בנוח כבר עם חוקי העבדות של סין, ואני לא יודעת האמת איפה זה מיוצר, אבל אני מעדיפה גם לקנות מוצרים שיש סיכוי גבוה יותר שהם לא מיוצרים בתנאים כאלה, ושאתן יכולות לרכוש אחר כך שוב, כי הסטים האלה מאי-ביי הם כאילו באים ונעלמים בלי שום הודעה מראש. אני הולכת להשתמש במאצ'סטיק של פנטי ביוטי בגוון אמבר בשביל לעשות קונטור קרם. זה מוצר שאני ממש אוהבת, יש לי אותו כבר קרוב לשנה, אני חושבת. אני בקושי השתמשתי, כאילו השתמשתי בו הרבה, אבל צריך מעט מאוד חומר, כאילו נשאר לי עוד המון בקיצור. כדי לטשטש חשבתי גם להשתמש במברשת חדשה, זאת של ג'וביאס פלייס, 004 Precision Concealer Brush. אז זה לא מברשת שאני רואה את עצמי משתמשת בה לקונסילר כל כך. ראיתן, אני מעדיפה מברשת שהיא יותר כזה... לא יודעת, שיש לו יותר שטח פנים כזה של השיער. זאת מברשת מייקאפ קונסילר קצת יותר אולד סקול. חושבת שהיא עשתה עבודה טובה. מה אתן אומרות?
לברונזר אופקה אני הולכת להשתמש בדו הזה של ג'ייד, זה הוולווטין בלאש אין משהו דואט, זה ממש לא סומק, זה ברונזר והיילייט, זה נראה ככה. ועל מברשת של אקו טולס אני הולכת פשוט טיפולת לחמם את הפנים מעל איפה שעשיתי את הברונזר, את הקונטור, סליחה, בצורה משמעותית, פחות ממוקדת, גם על האף. זו חברת דרגסטור שהיא קצת יותר יקרה, אני לא קניתי את זה במחיר המלא, אבל המחיר המלא של זה הוא 90 שקלים, אז זה לא מאוד זול. יש לי הילייט קרם, שהוא לא המוצר הכי יקר בעולם, אבל אני בדרך כלל משלבת אותו עם מוצרי, עם מוצרי אבקה, אז כאילו כאקסטרה צעד הוא בעצם מוסיף למחיר של ההיילייט אבקה בעצם ששמים, אז אפשר לומר שזה כאילו פשוט מייקר את כל תהליך ההיילייט, או ככה אני הולכת להתייחס לזה, ואני מניחה את זה על עצמות על החיים כאיזשהו בסיס. להיילייט אני הולכת להשתמש במרי לומנייזר, אני, אתן מאמינות לי שזה ההיילייטר הכי יקר שלי. כן, אני לא יודעת איך זה קרה, אבל פשוט אני בעולם של דרגסטור, אני חייבת לציין שהיה לי די קשה למצוא כזה מוצרים יקרים בשביל כל קטגוריית הפנים. אז זה המרי לומנייזר, דה בלם הגיעו לארץ, אני קניתי אותו בזמנו, אני חושבת ב-60 שקלים, לדעתי מי שנתקלת בזה בארץ זה יעלה קצת יותר, אבל אתן יודעות, לא צריך לשלם משלוח, אפשר להסתכל על זה כאילו בחנות ולהתרשם, אז אני מקווה שזה לא יהיה יקר מדי. זה כל מה שיש לי להגיד על זה, אבל אני חושבת שזה מוצר מצוין. זה ההיילייטר, לא הראשון שלי, אבל הוא היחיד שנשאר לי בתקופה הראשונה שרק התחלתי להתעסק עם איפור. ובעיניי זה מחזיק, זה פשוט היילייטר מהמם. כאילו, באמת, שמפניה מושלם למלא מלא מלא גוונים של אור, אז אני לא מתלוננת. לסומק, אני הולכת להשתמש בסומק הזה של קיקו. זה לא היה סומק מאוד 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 יקר, אבל הוא גם לא זול כמו הסמקים שלי של אסנס, או אפילו של מייקאפ גיק שאני אוהבת להשתמש בהם, ובגלל שסומק נוטה לראות פחות או יותר אותו דבר על הפנים, כאילו גם בפורמולות שונות ובגוונים שונים וזה, אז כאילו אין לי המון סמקים, והם לא יקרים גם. זה הכי יקר. הוא במהדורה מוגבלת, כבר אי אפשר להשיג אותו, אבל קיקו מגיעים לארץ, בתקווה שגם המהדורות המוגבלות שלהם הגיעו לארץ, ואז אולי יהיה איזשהו משהו דומה, כי הפורמולה מהממת. אז דווקא לעיניים יש לי די הרבה מוצרים עיקריים, אז אני אקרב אתכן ונעשה את זה. אני אתחיל מהגבות דווקא, אני הולכת להשתמש בעיפרון הזה לגבות, זה הבראוויז של אנסטסיה בברלי הילס. הוא מאוד יקר, מאז שעשיתי גבות, מספקתי כבר להוציא איזה הזמנת בלק פריידי כזאת מקולור פופ, כי יש להם מוצרי גבות שהבנתי שהם מומלצים, ועד עכשיו לא הייתי כל כך קליאנטית למוצרי גבות, אבל לאחרונה הפכתי. אז אם אתם לא יודעת על מה אני מדברת, עשיתי גבות בפעם הראשונה וצילמתי את זה, וזה ירוץ לכן פה איפשהו, אבל אני פשוט הולכת למלא את הגבות. הגוון הזה טיפה בהיר לי, אני כאילו מאוד השתפנתי כשהזמנתי אותו, והזמנתי כזה מין גוון מאוד רך יחסית לכמה שהגבות שלי שחורות. כל כך קל לי למלא את הגבות מאז שעשיתי גבות. כאילו למה אף אחד לא אמר לי? למה אף אחד לא אמר לי שאני צריכה לעשות גבות? האמת שאמא שלי אמרה לי. אבל לאמא שלי אין גבות, אז קצת קשה להקשיב לעצה ממישהו שהגבות שלו הן לא בדיוק גולז. נשאר לי עוד הרבה מהעיפרון הזה. נראה כמו קאקי של דג. אוקיי. לא יודעת למה הראיתי לכן את זה, או אמרתי את זה. Moving on. לפריימר, אני הולכת להשתמש בפריימר הזה של נבלה קוסמטיקס. זו צללית קרם בגוון אנדרגראונד, והיא בגוון זהה לסופט אוקר של מק. ככה היא נראית. ואני קודם כל הולכת לקחת את המברשת הזאת של Juvia's Place, זאת מברשת 003 Precision Eyebrow Brush, ואני הולכת טיפונת לחדד את הקו הזה של הגבה, אני לא יודעת, זה דברים שאנשים עושים באינסטגרם, אז אני אעשה אותם גם. סתם, בסרטון גבות שלי אני אמרתי שאני לא יודעת כמה אני מחבבת את הקטע הזה של
כזה לחתוך את הגבה עם קונסילר, והרבה מכן כתבתן לי בתגובות שאתן חושבות שזה דווקא מוסיף, אז אני הולכת על זה. בגלל שהצללית קרם הזאת היא די בגוון של קונסילר, ואני גם ככה הולכת לשים אותה כפריימר, אז אני לא רואה סיבה טובה להעמיס גם קונסילר וגם את הצללית קרם הזו. ועכשיו אני הולכת לקחת מברשת פלאפית עם הפריימר, ופשוט לשים אותו על שער האפף כדי להכין את העיניים שלי לצלליות. והפלטה שאני הולכת להשתמש בה זאת הפלטה הזאת של נבלה, זאת הדרימי פלט. היא אכן דרימי. אני אתחיל מהמברשת הזאת של Juvia's Place, זאת 006 בלנדינג ברש. בא לי לעשות היום עין כזה כאילו דרמטית כמובן, אבל כאילו בגוונים כזה של סגול אני חושבת. אז אני אקח את הגוון הזה, לא לבי, ואיתו אני אתחיל לבנות את את הלוק הזה. אז אני מניחה את זה בשקע. אני אשים מהצלית הזאת גם קצת באפף התחתון. ואני אוסיף טיפה פה לזווית החיצונית, ואני הולכת טיפונת למשוך את זה החוצה. אז עוד מברשת שקניתי הייתה המברשת הזאת של סיגמה, מברשת E36, שאני מאוד מאוד מתרגשת להשתמש בה כי היא קטנטונת, ואני מרגישה שזה בדיוק מה שאני צריכה למלא מלא לוקים. אז אני הולכת לקחת את הגוון הכהה ביותר, דוגמה, שזה פשוט חום כהה די קר, ואני הולכת להתחיל להעמיק את הזווית החיצונית, את הכפל. אתן רואות, אני יכולה להיות מאוד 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 מדויקת עם המיקום של הצבע הזה. אני אקח עוד טיפה ואעמיק עוד יותר את הזווית החיצונית בתפיחות. טוב, זאת מברשת מושלמת, ואני גם אחבר את זה עם האפף התחתון ממש בקצה. ומה שנשאר בה על המברשת, אני שמה בזווית הפנימית יחסית קרוב לאף ולגבה. לקחתי ממש עוד טיפה על המברשת, ואני הולכת ליצור פה איזשהו משולש. כי אני כן רוצה שתהיה זווית כזאת שיוצאת החוצה. אני לא מוסיפה שום דבר על המברשת הראשונה שהשתמשתי בה, ואני רק עוברת על הקצוות, ודעת שהכל מטושטש. אני הולכת לקחת את אחד הסגולים, אני מתלבטת איזה, יש את אינספשן ודליריום, זה אינספשן, זה דליריום. נראה לי שאני אתחיל מדליריום, מהכהה ביותר, ועל מברשת 002 Small Definer Brush של Juvia's Place. זה גוון שהוא טיפה מתפורר, אני אגיד את האמת, ואני אניח אותו מאוד מאוד בזהירות, פה, בזווית החיצונית, בתפיחות. טיפ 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 טיפה התפורר לי על הפרצוף פה, לא נורא, תכף נעיף את זה. המוצר היקר הבא שאני הולכת להשתמש בו, זה הצללית הזאת, הצללית קרם של סטילה, זאת השימר אנד גלו בגוון קלאוד, זה לקח לי הרבה זמן. זאת המיני כי אני קונה אותן במארזים, בעיקרון כל מארז של קטנות, שזה שלוש קטנות, עולה כמו אחת בגודל מלא, אז אני מעדיפה לקנות את המארזים, אבל אני אכתוב פה את המחיר של אחת בגודל מלא, אם אתן רוצות רק אחת. כי המארזים הם גם ככה מהדורה מוגבלת. לא הגוונים שנמצאים במארז, אבל המארז עצמו הוא בדרך כלל יוצא בתקופות של חגים. אני הולכת לחתוך איתה את האפאף.
אומייגאד, זה כל כך יפה. אני הולכת להשתמש במברשת שהשתמשתי בה עם הסגול, ובצד הנקי שלה, אני הולכת לטפוח פה את הקצה של הצללית הזו. ועכשיו אני הולכת לקחת עוד טיפה מהגוון הסגול שהשתמשנו בו, ולטפוח אותו מעל החיבור. אומייגאד. טוב, אני מתה על זה, ואני לא יודעת עכשיו אם אני רוצה לעשות את הצעד הבא שתכננתי, שזה עוד מוצר יקר. אני הולכת להשתמש במברשת אייליינר הזאת של דליום טולס, ואני לוקחת את הגוון הכהה מהפלטה, ואני פשוט הולכת לעבור פה על החיבור הזה. נעשה את העין השנייה, ואז אני אחליט מה הצעד הבא שלי. טוב, אני הולכת על זה. אז אני הולכת להשתמש בעוד צללית נוזלית של סטילה, זאת Glitter and Glow, בגוון Smoldering Satin, שהיא יפהפייה. ואני הולכת לשים אותה פה בחיבור. אני אקח את המברשת הפלאפית ואתפח טיפה. ואני הולכת לקחת עם המברשת עוד טיפה נצנצים, וטיפה לעבור פה על החיבור. אני לוקחת את המברשת ליינר הזאת, ואני אעבור בזווית החיצונית של הפאפה תחתון, ואני אקח את המברשת הפלאפית ואתשטש את מה שעשינו פה בזווית התחתונה, ואעיף נצנצים על כל הפרצוף שלי, כי שכחתי שבזה השתמשתי. אני הולכת לקחת את הצללית המנצנצת השנייה ששמנו, ולשים אותה בזווית הפנימית של הפאפה תחתון. תמיד כל כך פותח את העין, האקסטרה צעד הקטן הזה. כאילו לא בהכרח לשים פה נצנצים, אבל לשים צללית מבריקה בהירה. כל הפרצוף שלי נצנצים. אני owning it. אני לוקחת מברשת עיפרון של קולורפופ, ואני הולכת לקחת את הגוון אימקולט, שזה הגוון הכי בהיר בפלטה. והוא די זהוב, אני מקווה שזה יעבוד סבבה עם הלוק הזה. פשוט הולכת לשים אותו בזווית הפנימית. נראה לי שזה נחמד בכמות קטנה שפתאום יש שם עוד איזה זריקה של צבע. וואי, ממש מחשיך, אני מקווה שהתאורה שלי תתמודד עם זה. ושלא כהרגלי, אני גם הולכת לשים טיפה מהגוון הזה מתחת לקשת של הגבה, כדי ליצור איזושהי הרמה. אם אנחנו גם ככה, כל הפרצוף שלנו נצנצים, אז why the fuck not, אתן יודעות. אני הולכת לשים אייליינר, ואני הולכת להשתמש בדבר הזה שאני משקשקת עכשיו, שזה הטאטו ליינר של קאט וון די. מקווה שהוא עדיין טוב. הוא מעולה. הולכת לעשות קו מאוד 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 קרוב לקו הריסים, או לנסות. אוקיי, עם כל הצער שבדבר, אין לי מסקרה יקרה. אני לא כזה מאמינה במסקרות יקרות, אם להיות כנה לחלוטין. מסקרה זה משהו שאני מחליפה כל גג 3-4 חודשים. אז אם היא עולה 20 שקלים או 100 שקלים, אני אצטרך לעשות את ההשקעה הזאת שוב ושוב ושוב. אז אני השקעתי את הזמן שלי בלמצוא מסקרות זולות, ואני אוהבת את המסקרות של אסנס. אז אני הולכת להשתמש בווליום הירו של אסנס, אז אני הולכת לעגל ריסים ולשים, ואז אני אראה לכם איפה אנחנו נמצאות. כבר ממש חשוך בחוץ, יופי. כדי לסיים את הלוק, אני אשים את הלוקיט סטינג ספרי של קאט וון די, שאני מאוד מאוד אוהבת. חשבתי לשים את הגלוס של פנטי בהתחלה, אבל אז החלטתי שבא לי לשים כזה אודם, אודם. אז אני הולכת לשים את האודם הזה של קיקו. אוי. הוא נופל קצת, יופי, אחלה.
אני אשים אותו בכל זאת. זה בגוון 330 מסדרת ה-Velvet Passion, והוא לוהט. וזה הלוק הסופי. מה אתן חושבות? אני חושבת שהוא מאוד מאוד יקר, ושהוצאתי בחיי הרבה כסף על איפור. אז האם אני ממליצה על המוצרים האלה? בעיקרון כן, אני מאוד אוהבת את כולם, אני חושבת כן, אין לי ממש מוצרים שאני לא אוהבת ושומרת אותם כי הם היו יקרים, זאת האמת. אז תגידו לי בתגובות מה אתן חושבות, אם זה ממש ממש מוגזם, אם זה לוק היסטרי. אז אני מקווה שנהנתם לסרטון, אם נהנתם תעשו לו לייק ואל תשכחו להירשם לערוץ אם אתן עדיין לא רשומות. תודה רבה שצפיתן ונתראה בסרטון הבא.